תורת החשמל לחשמלאי מוסמך, פגישה מספר 24. אחרי שלמדנו לחבר תאים חשמליים בטור ותאים חשמליים במקביל, נראה מה קורה כאשר מחברים תאים במעורב, כלומר גם בטור וגם במקביל. במסגרת קורס חשמלאי מוסמך נטפל רק במקרים שבו יש לנו ענפים זהים מבחינת מספר תאים וכל התאים זהים. מספר התאים בכל טור אנחנו נסמן באות N כמספר התאים המחוברים בטור, ואת מספר הענפים במקביל נסמן באות M. יש לנו כאן מעגל כללי שחיבור תאים במעורב, יש לנו ענפים שבהם יש N תאים, וכאלה ענפים יש לנו M סך הכל. אליהם מחובר הצרכן RL. המטרה להפוך את המעגל למעגל שווה ערך. לכן צריכים למצוא את E-Total, R קטן Total ואת Q-Total. E-Total מושפע אך ורק מתאים מחוברים בטור. ולכן זה שווה למספר תאים בכל טור, כלומר N, כפול כוח אלקטרומניה של תא בודד. לכן E-Total שווה ל-N כפול E. התנגדות פנימית מושפעת גם בטור וגם במקביל. בטור היא מוכפלת לפי מספר התאים המחוברים בטור, כלומר N כפול R, ובמקביל היא מחולקת במספר הענפים, כלומר ב-M. לכן R קטן total יהיה שווה ל-N כפול R לחלק ל-M. הקיבול השקול Q total מושפע אך ורק במקביל. לכן זה יהיה שווה ל-M, מספר הענפים, כפול Q, המטען של תא בודד. הזרם שיזרום בצרכן RL יהיה שווה ל-E total לחלק ל-R גדול total. E total לפי הנוסחה מצד שמאל שווה ל-N כפול E, R total שווה ל-R קטן total ועוד RL. R קטן total לפי הנוסחה בצד שמאל שווה ל-N כפול R לחלק ל-M, ולכן הזרם I שיזרום בצרכן יהיה שווה ל-N כפול E לחלק ל-N כפול R לחלק ל-M ועוד RL. זאת גם הנוסחה שמופיעה בחוברת הנוסחאות של חשמלאי מוסמך. ניקח דוגמה 7-9. 24 תאים מחוברים ב-4 טורים, ובכל טור יש 6 תאים. נתוני התאים הם כוח אלקטרומניה E שווה ל-3 וולט, התנגדות פנימית R קטן שווה ל-0.4 אום, והקיבול של כל תא Q שווה ל-12 אמפר שעות. מבקשים לחשב מה מודד כל אחד מהמודדים, כלומר הוולטמטר והאמפרמטר, כאשר המפסק נמצא במצב פתוח, וגם כאשר המפסק נמצא במצב סגור. כמו כן, לחשב את זמן העבודה של המערכת. נפתור את התרגיל. כאשר המפסק פתוח, לא זורם זרם דרך הצרכן RL, ולכן מד הזרם יראה 0 אמפר. מד המתח ימדוד את E-Total, מכיוון שאין לנו מפלי מתח בהתנגדות הפנימית. E-Total שווה ל-M כפול E, N מספר התאים בטור שווה ל-6, כפול E שנתנו לנו 3 וולט, נקבל שהמודד V שמודד את E-Total הוא ימדוד 18 וולט. כאשר המפסק יהיה סגור, מתחיל לזרום זרם במעגל, ולכן יש לחשב גם את ההתנגדות הפנימית R קטן total. R קטן total שווה ל-N כפול R חלקי M, כלומר מספר התאים בטור כפול התנגדות של תא אחד, לחלק למספר התורים. N שהוא מספר התאים בטור שווה ל-6, כפול התנגדות פנימית של כל תא הוא 0.4 אום, לחלק למספר התורים M, כלומר ב-4. נקבל שההתנגדות הפנימית שוות הערך שווה ל-0.6 אום.
הזרם שימדוד המודד יהיה הזרם הכללי במעגל, כלומר הוא ישווה לפי חוק הום ל-E total, לחלק להתנגדות הכללית של שני נגדים בטור, R קטן total ועוד הצרכן RL. לכן זה ישווה ל-E total שחישבנו קודם 18 וולט, לחלק ל-R קטן total שחישבנו 0.6 אום, ועוד צרכן שנתון לנו 5.4 אום. זה יהיה שווה ל-18 חלקי 6, ונקבל שהזרם במעגל הוא 3 אמפר, וזה גם הזרם שימדוד מד הזרם. מד המתח ימדוד את המתח שיש לצרכן RL, כלומר את VRL. לפי חוק אום זה שווה לזרם דרך הנגד כפול ההתנגדות שלו, כלומר I כפול RL. הזרם הוא 3 אמפר, כפול ההתנגדות RL נתון לנו 5.4 אום, ייתן לנו שמד המתח ימדוד 16.2 וולט. כדי לחשב את זמן העבודה של המערכת, אנחנו צריכים תחילה לחשב את הקיבול השקול של הסוללה כולה. Q-total מושפע אך ורק ממספר הענפים, לכן Q-total יהיה שווה ל-M כפול Q של תא בודד. M מספר הענפים שווה ל-4, כפול Q של תא בודד נתון לנו 12 אמפר שעות, ייתן לנו שהקיבול השקול Q-total יהיה שווה 48 אמפר שעות. מתוך הנוסחה שהמטען Q שווה לזרם I כפול מספר השעות שהוא זרם, T, נקבל שהזמן T שווה ל-Q total לחלק ל-I. Q total חישבנו 48 אמפר שעות, לחלק לזרם I שחישבנו 3 אמפר, ייתן לנו שהזמן יהיה 48 לחלק ל-3, נקבל 16 שעות. נסכם עכשיו את מה שלמדנו בחיבור תאים ומקורות מתח בחיבורים השונים, כלומר בטור, במקביל ובמעורב. כאשר הסוללה בנויה מתאי מקורות מתח מחוברים בטור, הפכנו את הנתונים למעגל שווה ערך שבו E total היה שווה ל-N כפול E, R קטן total היה שווה ל-N כפול R, וה-Q total היה שווה ל-Q של תא בודד. הזרם המקסימלי כתוצאה מכך היה שווה ל-E לחלק ל-R קטן, כלומר E total לחלק ל-R קטן total, E total היה שווה ל-N כפול E ו-R קטן total ל-N כפול R, ולכן הזרם המקסימלי לא השתנה ונשאר E לחלק ל-R. הזרם במעגל לפי חוק אום שווה ל-E total לחלק ל-R גדול total, כלומר, במקום E total נציב N כפול E, במקום R total נציב R קטן total ששווה ל-N כפול R, ועוד RL. אחרי שיש לנו מעגל שווה ערך, נוכל למצוא את מתח הדקים או את מפל המתח על הצרכן. מפל המתח על הצרכן שווה בצורה כללית ל-U, כלומר מתח הדקים, וזה שווה לפי חוק ל-I כפול RL. מצד שני אפשר להשתמש בנוסחה של מקור מתח, של קו עבודה של מקור מתח, שאומר ש-U מתח הדקים שווה לכוח אלקטרומני E total פחות המפל מתח על ההתנגדות הפנימית שוות הערך, כלומר פחות I total כפול R קטן total. את ההספק של הצרכן נוכל למצוא בעזרת הנוסחה P שווה ל-I בריבוע כפול R, או בעזרת הנוסחה P שווה לזרם I כפול V שהצרכן RL. המטען הכללי שבוזבז במעגל שווה ל-Q total, והוא שווה לזרם I total כפול הזמן T שהזרם זרם. לכן את הזרם I total אפשר גם למצוא בעזרת המטען Q total לחלק לזמן T, ואת הזמן T אפשר למצוא בעזרת Q total לחלק לזרם שזרם במעגל I total. כאשר התאים מחוברים במקביל,
גם כאן נהפוך את המעגל למעגל שווה ערך, ולכן E total יהיה שווה ל-E של תא בודד, R קטן total יהיה שווה ל-R של תא בודד לחלק למספר התאים מחוברים במקביל, כלומר ב-M, ו-Q total גדל פי M, ולכן הוא יהיה שווה ל-M כפול Q, כאשר Q הוא מטען של תא בודד. הזרם המקסימלי שבמקרה זה אפשרי יהיה שווה ל-E total חלקי התנגדות פנימית R קטן total. E total שווה ל-E של תא בודד, אבל R קטן total קטן פי M, ולכן הזרם המקסימלי גדל פי M לעומת תא בודד. הזרם שיזרום במעגל I total יהיה שווה לפי חוק אום ל-E total חלקי R total. E total שווה ל-E, ואילו R total שווה ל-R קטן total ועוד RL, כאשר R קטן total שווה ל-R חלקי M. לכן הזרם I total יהיה שווה ל-E לחלק ל-R חלקי M ועוד RL. כדי למצוא את המתחים של מתח הדקים או מפל מתח של הצרכן, מתוך המעגל שווה ערך הוא זהה למה שעשינו במעגל טורי. לכן המתח על הצרכן יהיה שווה למתח הדקים U, הוא יהיה שווה ל-I כפול RL. מצד שני, לפי משוואת הקו של מקור המתח U, יהיה שווה ל-E total פחות מפל המתח על התנגדות הפנימית, כלומר הזרם I total כפול ההתנגדות הפנימית R total. גם את ההספקים נמצא כפי שמצאנו במעגל טורי, והוא יהיה שווה ל-I total בריבוע כפול RL, או לחילופין הוא יהיה שווה ל-I total כפול מתח הדקים שהוא גם מתח של הצרכן RL, כלומר I total כפול VL. הדרך לחישוב זמן העבודה או כמות המטען נשאר זהה, כלומר Q total שווה ל-I total כפול זמן העבודה T, I total שווה ל-Q total חלקי זמן העבודה T, או זמן העבודה T שווה ל-Q total לחלק לזרם I total. נסכם את החיבור של תאים שמחוברים בטור ושל תאים שמחוברים במקביל, ונקבל את המסקנה לגבי חיבור תאים במעורב. בשלב ראשון בכל פתרון מעגל נהפוך את הנתונים למעגל שווה ערך, כלומר E total מושפע אך ורק מחיבור טורי, לכן זה שווה ל-N כפול E. R קטן total מושפע גם בטור וגם במקביל, כלומר זה שווה ל-N כפול R לחלק ל-M, והמטען הכללי Q total יהיה שווה למספר הטורים M כפול מטען של תא בודד Q. הזרמים שיהיו במעגל מקור מתח מעורב, אחד מהם הוא I מקסימום שווה ל-E total חלקי התנגדות פנימית R קטן total, ולכן זה שווה ל-N כפול E לחלק ל-R קטן total ששווה ל-N כפול R חלקי M. אם נצמצם נקבל שהזרם המקסימלי גדל פי M, כלומר יהיה שווה ל-M כפול E לחלק ל-R קטן. הזרם שיזרום במעגל כאשר הצרכן מחובר יהיה שווה לפי חוק אום ל-E total חלקי R total. E total שווה ל-N כפול E, R total שווה ל-R קטן total ועוד הצרכן RL. R קטן total שווה ל-N כפול R חלקי M ועוד הצרכן RL. מציאת המתחים של מתח הדקים או מפל מתח של הצרכן נשאר כפי שהיה קודם. מתח הצרכן שווה למתח הדקים ושווה מצד אחד לזרם I כפול ההתנגדות הצרכן RL, מצד שני לפי קו העבודה של מקור המתח U שווה ל-E total פחות מפל המתח על ההתנגדות הפנימית השקולה, כלומר I total כפול R קטן total. גם מציאת ההספקים ומציאת זמן הפעולה יישאר אותו דבר, מכיוון שאנחנו תמיד נעבוד במעגל שווה ערך, וכך קיבלנו טבלה שבעצם מסכמת לנו את הנושא של חיבור תאים בטור, חיבור תאים במקביל וחיבור תאים במעורב. עכשיו נוכל לפתור דף תרגילים בנושא מקורות מתח, שבחשמלאים מוסמכים זה מופיע בפרק
אלקטרוכימיה.